מוחמד סלאח, ערב טוב. טוב, אני לא יכול להתעלם מהחולצה המאוד המיוחדת הזאת. די. מאיפה קנית אותה? את היצירה הזאת? מהסטוק, היה 2 פלוס 1, אז קניתי המון. כן? תשמע, זה אחד הדברים הכי מכוערים שראיתי בחיים שלי. כאילו, באמת, ברמה שזה עושה לי אפילפסיה. וואלה. אני מקווה שאתה לא מתבאס עליי, כאילו, מקסימום אתה יכול להחליף, לא? לא נורא, יש לי זיכוי, הנה אני מוריד אותה. לא, לא, מה פתאום, לא, לא עכשיו, לא עכשיו. לא מפריע. לא, לא, לא. מוחמד, נבחרת מצרים שלך, כמובן, לא ביורו. יש לך איזה נבחרת שאתה מעודד? מצרים. הבנתי. אתה אמרת ב... שנייה אחת, מוחמד זה המפיק, הוא פשוט תביא אוכל. שומע, תעלה במעלית קומה 2. מוחמד, אתה רעב? רעב מאוד, מה הוא הביא? מאפים כזה, אתה יודע. מאפים, רוגלח יש. יש, שיחמם לך? כן. תחמם למוחמד רוגלח, בסדר? יאללה. סליחה. הבנתי שאתה לחרותי לא רק בכדורגל, אלא גם בארץ עיר? בארץ עיר, כן. ניתן איזה משחק זריז? יאללה, ניתן. אז אתה רוצה ל... סטופ, גימל, סטופ. מה? אתה לא יכול להגיד לעצמך סטופ. לף, בית, גימל, דלי, סטופ. אתה לא אומר לעצמך סטופ. עזוב, אתה רוצה שאתה תגיד לי סטופ, אני אעשה... יאללה, אין בעיה, סטופ. לא, מוחמד, תקשיב, אני מתחיל להגיד את האותיות, ורק אז אתה אומר לי סטופ, אוקיי? יופי. אלף, סטופ. או, יופי, היי, ארץ בהי. נתניה. ארץ, ארץ, בהי. פורטוגל. איך, בהי, היי. נו, אין לי, אין לי בהי. אין לי, אין לי. טוב, היי זה באמת לא כזה קל. בוא, מההתחלה, א', ארץ ב', נו, אתיופיה. יפה, אני אסטוניה, 10 נקודות. עיר ב', אני אשדוד. אתה? גם אני אשדוד, יא. נו, מה, אתה רציני? מה, אתה מעתיק ממני? נראה לי נדפקתי איזה אות נחס. טוב, הכי קל, ארץ ב'. סנטה קלאוס. סנטה קלאוס זה לא ארץ, זה לא ב'. טוב, נמאס לי, אתה הזוי, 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 הזוי. אני הזוי... מוחמד, ארץ ביוד, תחשוב מאיפה אני מגיע. ארץ ביוד. ארץ ביוד, יפן, נכון, יפן. נו, באמת, אתה סתם לא רוצה להגיד ישראל כי אתה שונא אותנו. שונא זה לא המילה המדויקת. די, הרי אתה דיברת נגד ישראל, אתה... מה אמרתי נגד ישראל? אפילו אבא שלך אמר ברעיון שאתה אמרת, מה זה היה, אני מצטט, ישראל זה איכסי פיכסי. הייתי בן 4. זה לא יפה מה שאתם עושים. היית בן 4? אתה צודק. תודה. מוחמד, הנה הרוגלח שלך, רק בגלל הקורונה פה אני לא יכול לתת לך אותו ביד, אז אני זורק, בסדר? לאכול? לא יודע אם כדאי. שחרר את הסוכן שלך, מוחמד, עם כל הכבוד. הרוגלח פעם במותר, זה צ'יט נחשב. טוב, תאכל, אבל שלא ייגע בך. לא, הוא יזרוק. טוב, תופס? תופס. אין לי, זה הרוגלח היחיד. היה. חבל שכאילו לא הרמת תוך 3 שניות, יש את החוק. שאפשר, אתה יודע לך. טוב, אתה רוצה אולי עוד פעם מרץ עיר? איתי? לך תמות חמור ישראלי.